1960 עלתה לארץ אנג'ליקה רוזיאנו, אשר זכתה 17 פעם באליפות עולם בטניס שולחן, כנציגת רומניה. שלום גברת אנג'ליקה. שלום לך אדוני. ספרי בבקשה על הקריירה שלך בטניס שולחן. הקריירה שלי בטניס שולחן זה סיפור ארוך. אני אספר לכם רק בקיצור. התחלתי לשחק בגיל 8.5 אחרי מחלה ילדים, שהאח שלי קנה רשת ומתקות והתחיל ללמד אותי לשחק. וככה התחיל את הקריירה שלי. אחר כך בגיל 12.5 התחלתי לשחק בתחרויות קטנות, ופעם ראשונה יצאתי במקום שלישי, אחר כך במקום שני, ואחר כך במקום ראשון, ונשארתי ככה שמה. אבל כשהייתי קצת יותר מבוגרת, בגיל 13 ניצחתי גביע רומנית לנשים, לא לילדים, לנשים. ומאז, בגיל 14, אני הייתי אלופת רומניה. אנג'ליקה הכירה את גדולי העולם ממזרח וממערב, והיא רשומה בספר השיאים של גינס. אנג'ליקה מופיעה בקלטת וידאו המציגה את משחקי האליפות משנת 1931 עד 1995. אני לא ניצחתי רק 17 פעמים אליפות העולם. בשנים שלי, בין 50 ל-56, אני הייתי אלופת בינלאומי של סקנדינביה, של צרפת, של אנגליה. היו לי יותר מ-100 אליפויות בינלאומיות, חוץ מה-17 פעמים אלוף העולם. אבל את גם רשומה בספר הגינס, על מה את רשומה בעצם? אני רשומה בשביל הרקורד שלי, שניצחתי 6 פעמים רצופות על אליפות העולם ביחיד נשים. כיום אנג'ליקה אינה משחקת את השולחן בכלל. עם עלייתה ארצה לא התייחס לממסד הספורטיבי לכישוריה וליכולת תרומתה לקהיליית הספורט בישראל. למרות זאת, היא נכללה בספר 50 האישים החשובים של חיפה. לא קיבלו אותי יפה בארץ כשבאתי בשנת 60, שכל העסקנים שהיו בספורט לא הבינו מה זה אלוף עולם אז. אז אני החלטתי שאם אני רוצה להמשיך לחיות בשקט בארץ, אני צריכה לשלוח מטניס שולחן. אומנם אנג'ליקה החליטה לשכוח מטניס שולחן, אכן זה אומר שהיא יושבת בחיבוק ידיים. את מרבית זמנה מקדישה אנג'ליקה למשחק הברידג' ומדי פעם אף זוכה בתחרויות קטנות. את הכישרון לנצח העבירה גם לנכדיה, ואחד מהם אף זכה מספר פעמים בתואר אלוף ישראל. לאושר אמיתי זוכה אנג'ליקה מהנינה הראשונה שלה, האם גם היא תהיה אלופה? ימים יגידו.